כותרת סדר התפתחות השפות. לכל דבר יש התפתחות הדרגתית, והלשון הנוח ביותר להשתמש איתו הוא שהתפתחותו נשלמה לפני היתר בזמן. לפיכך, תחילת הביקור היה בשפה התנכית, להיותה הנוחה בלשונות והשימוש איתה היה נפוץ מאוד. אחריה באה שפת ההלכות, מסיבת היותה כולה טבועה בשפה התנכית, ונוסף לזה, משום שהיו צריכים להשתמש איתה להורות את העם הלכה למעשה. השלישית היא שפת האגדות. הגם שגם בה נמצא במקומות לא מעטים מהתנ״ך, אבל זה רק בדרך שפה עוזרת, מפני שהחידוד שבה ממהרת תפיסת העניין, אבל אי אפשר להשתמש בה כבשפה יסודית, להיותה חסרה הדייקנות של שורש וענפו. כנ"ל, ועל כן השימוש בה לא היה נפוץ, ומכיוון שכן לא התפתחה. ואף על פי שהאגדה הייתה בשימוש רב בזמן התנאים והאמוראים, היה זה רק על ידי הסמיכה על שפת התנ"ך, לפתיחה כרגיל בדברי חז"ל, פתח רבי וכולי ועוד סיומים, ובאמת כל הרחבה זו שבשימוש השפה הזאת בזמן חז"ל התחילה מאת גניזת שפת הקבלה, כנ"ל. זאת אומרת, גם בימי רבי יוחנן בן זכאי, וזמן סמוך קודם לו, דהיינו שבעים שנה קודם חורבן בית המקדש מטעם הנ"ל ודי למבין. האחרון להתפתחות היא שפת הקבלה והוא מטעם קושי ההבנה שבה כנ"ל. אשר בנוסף להשגה צריכים גם קבלה בפירוש מילותיה ועל כן אפילו המבינים בה לא יכלו להשתמש איתה, כי על פי רוב הם היו יחידים בדור, ולא היה להם עם מי לעסוק. בשפה זו כינו חז"ל מעשי מרכבה, בהיותה שפה מיוחדת שאפשר לדבר איתה בפרטות הרכבות המדרגות זו בזו. ולא כלל בזולתה בשום פנים.